בעצם מאירה לנו את הדברים שלא נעים לנו להסתכל עליהם. היא הראתה לנו את ה, לדעתי, את האמת בפנים, גם הדברים הטובים וגם הדברים הפחות טובים, ובעצם ככה אנחנו לומדים לשפר את הדברים שאנחנו פחות טובים בהם. לא האמנתי בקואוצ'רים אף פעם. שמעתי על כל מיני דברים כאלה, כל מיני חבר'ה כאלה אחרים. מה שהגעתי פה בעיקר זה למצוא את הכיוון התעסוקתי שלי. זה ממש הטריד אותי. לחיות את היום-יום ולעשות אותו, לעשות משהו שאני אוהב. אני חייב לציין שהסדנה הזאת עשתה לי סדר חדש בחיים, של להקשיב, של לדעת מה אני רוצה, לסמן את מה שאני רוצה, לבדוק מה אני באמת צריך, איך זה משרת אותי. יש לי המון וי בתקופה הזאת, בחודשיים האלה, על דברים שאולי שנה, אם לא יותר, פשוט לא נעשו. בכללי זה לצאת מאזורי נוחות. קודמתי בתפקיד ניהולי, ובאתי בעצם לקבל כלים ניהוליים. בשביל זה הגעתי לכאן, כלים ניהוליים. והתחיל מחנה האימונים, והמחנה האימונים התחיל בעצם לחפור בפנים, אצלי, למצוא כיוון. לא באתי למצוא כיוון, אני יודע מה הכיוון שלי. אבל איכשהו בתוך זה, הבנתי שבשביל זה באתי. באמת, לחפור פנימה וכל הדברים שאני כבר יודע, ותח להשתמש בהם, בכלים האלה. אני לא ילד, עשיתי דברים כבר. מכאן ושם, נגעתי, נכוויתי, למדתי, אבל אף פעם לא לקחתי את הכל, ואם אני אסכם את כל הסדנה הזאת במילה אחת, תכלס, לקחת הכל, להניח את זה, ככה מתנהגים. וזה אומר לחפור, להבין מה החוזקות שלי, איך אני משתמש בהם, מה הערכים שלי שיובילו אותי בחיים. ומי כאן עם כל הכלים האלה, אני יודע שיש לנו דבר לא יעצור אותי. יונתן וקרן, פשוט הדהימו אותי הדינמיקה ביניכם. עכשיו אני מסתכל, אני רואה איך אחד משלים את השני, איך הם יודעים בדיוק לענות, להגיד את הדבר הנכון, להוביל לדבר הנכון. אוקיי? אני שומע אותם, פתאום עונים איזו תשובה למישהו, אומרים, וואלה. איך הם שמעו את זה? מאיפה הם שמעו את זה? איפה הם הבינו שזה בעצם מה שהוא צריך? אתם פשוט מבינים שזה זה. יש לכם את זה. פשוט יש לכם את היכולת להבין את הבן אדם שלכם ומה הצורך. כל מה שאתם מנסים להעביר לנו, אוקיי? אני מסתכל עליכם, זה המקום שאני רוצה להיות בו בסופו של דבר, מול אנשים. אני במקור באתי הנה בגלל שהתפקיד שאני עושה ביומיום שלי הוא הנדסה כימית, וידעתי די הרבה זמן שזה לא מה שאני באמת רוצה לעשות בחיים. זה משכורת טובה, זה תנאים טובים, ונגררתי והמשכתי, והנה אני כאן. הקטע הזה שזה פתאום עולה למודע, מתוך ההבנה של מי אני, הבנתי למה אני מתנהגת כמו שאני מתנהגת בהרבה מצבים. או לחלופין, איך אני צריכה להתנהג כדי לקבל תוצאות כאלה ואחרות בצורה מאוד מודעת. זה הרבה יותר קל לעבור תהליך כשמי שגר איתך באותו בית עובר את אותו תהליך יחד איתך. הרבה מההחלטות שעשינו בעקבות הסדנה, כמו לעבור דירה בשביל להפסיק לשלם כל כך הרבה כסף על מרכז תל אביב ואולי לתכנן את העתיד שלנו כלכלית יותר נכון. אם זה ההחלטה שלי לעבור עבודה כרגע בשביל לפנות לעצמי יותר זמן לעשות מה שאני באמת רוצה. זה הכל החלטות שלבד היה הרבה יותר קשה לקחת, וזה שלקחנו אותם ביחד ממש הקל עליי. אני לפני הסדנה, זה מה, מכירים את המצבים האלה שאתה משקיע את כל המאמצים שלך, אתה עושה המון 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 דברים, בסוף יוצא לך חצי ממה שרצית, ואז אתה גם שואל את עצמך למה בכלל עשית את זה, ואז יותר מזה מישהו בא אומר לך, מה הבעיה, אתה לוחץ פה וזהו. אז קודם כל, אתה מגיע לסדנה, אתה עוצר, אתה חושב רגע בשביל מה אתה עושה את מה שאתה עושה, ואז אתה ממקד את עצמך למה שצריך, והשלב הבא זה מה אתה צריך לעשות בשביל להגיע לשם, ורק את זה תעשה, לא את כל המיליון דברים האחרים שעשית. הייתי עובד עד שעות מטורפות, הייתי חוזר הביתה ב9:30-10, והייתי מוערך בסדר בעבודה, כאילו לא יותר מדי, לא פחות מדי. עכשיו בוודאות אני מספיק פחות בעבודה, פשוט מספיק פחות ומוערך הרבה יותר. זה כאילו התכלס, כאילו קיבלתי פידבקים בשבועיים האחרונים שבכן לא קיבלתי אחרי 4 שנים בחברה. זה רק בגלל שאני ממקד את עצמי למה שצריך, ועכשיו בזכות הסדנה אני יודע מה זה הדבר הזה שאני צריך ומה אני צריך להתמקד ואיך אני עושה את זה נכון. אז
אז זה תכלס הדבר הכי חשוב, הכי גדול שקרה לי פה. אז נותנים לך את כל הכלים בשביל להצליח. זה כאילו אומרים לך, אתה לא צריך לעשות את כל העשר דברים שאתה עושה, אתה עושה את השלושה האלה ואתה תצליח. זה נכון, זה פשוט ככה. הכפלתי את כמות השעות שיש לי בשבוע, שעות הפנויות. אני לא מבזבז את הזמן שלי על דברים שבכיף הייתי מבזבז עד עכשיו. אני הרבה יותר מבסוט, אני מרגיש שאני משיג הרבה יותר. ולא משקיע יותר מדי. יש לי את אותם שעות ביום בסופו של דבר. האמת שכן, קשה מאוד לסכם את מה שהיה כאן, כי כל מפגש הוא היה מאוד אינטנסיבי ומאוד חשוב לי. כל יום לגלות על עצמי דברים, ואני יכולה להגיד ממש בקצרה שקיבלתי כאן את ביטחון עצמי, שהיה מאוד נמוך, וגם לא ידעתי איך, מי אני ומה, ו... דברים שרציתי לעשות, תמיד דחיתי ולא עשיתי. אני מרגישה שאני פחות מוותרת לעצמי. בעבודה שלי החלטתי, אני עובדת ברשת סופרמרקט עם 11 שנה, ורק עכשיו אני מרגישה שאני יכולה להזיז את הדברים ולעשות משהו, וזה לא סתם לדבר באוויר, אלא כן ללכת ותכלס, לדבר עם האנשים הנכונים, לשאול... אנשים נכונים, שאלות נכונות, כי כל זה משהו שהיה, כמו שדני אמר את זה, סליחה, מור, דיברה על זה שזה כזה נמצא בפנים, אבל לגלות את זה ולהוציא את זה החוצה, זה, לי זה היה נורא נורא קשה. הגעתי לכאן דרך חבר שעשה את זה, ומאוד האמנתי לו, כי הוא, ראיתי אותו עובר דרך, זה היה בשבילי, וואו, הוא התקדם ועושה מה שהוא רוצה, ואני כזה, בוא נראה, נבדוק ש... כשהגעתי לפה, אמרתי, איך זה יכול להיות? בשלושה ימים, באמת, האינטנסיביים האלה, גיליתי איזה טיפוס אני, ושלא רק אני כזאת, שיש עוד אנשים כאלה בעולם, זה בסדר. קיבלתי הרבה מאוד פידבקים מאנשים, שזה חיזק אותי עוד פעם בביטחון העצמי שלי. הכרתי פה אנשים מדהימים,